רציתי לשתף אתכם בתהליך שעברתי עם ניב. הגעתי לניב כדי לעשות סדר בחיי הפנסיונים ולבצע אסטרטגיות נכונות להשקעה. אני יכולה לשתף אתכם שפניתי לניב לפני בערך 1.5 שנה, בבקשה שיעזור לי לעשות סדר בהתנהלות הפיננסית שלי. אני באתי עם ציפיות מסוימות לתהליך, וניב באמת עזר לי, מה שנקרא לגשר על הפער. יש לנו את הראש בהרבה היבטים, כלכליים, פיננסיים. וזה כל כך עזר לי ולימד אותי ופיתח אותי. הגעתי אליו, בעצם ישבנו ועשינו ניתוח התזרים החודשי, הבנו על מה הכסף הולך סתם, הבנו איך כדאי להשקיע את הכסף בצורה אחרת. תחזית עסקית, יעדים חודשיים, שירותים, מוצרים, יש לו ידע מטורף בפן הפיננסי, ופשוט תמיד אפשר לשאול אותו הכל, הוא יודע הכל. נתן לנו ליווי צמוד באמת לרכישת דירה, לעסקת פריסייל מדהימה שמתאימה לתנאים שלנו בדיוק, עזר לנו לפתוח תיק מסחר אישי בבורסה. בסדר בהוצאות ובהכנסות, למדנו לנהל את כלכלת הבית בצורה טובה יותר, לבנות תקציב. באמת היה תהליך מצוין, ניב היה שם לכל שאלה, לכל עזרה, לכל מה שצריך, ניב שם. אני ממש ממליצה בחום. אני יכולה להגיד באופן אישי שגם כבר שלחתי למשפחה שלי לעבוד איתו. באמת, פשוט שחייה. התפקיד שלי נראה אחרת, אז ניב היקר, תודה רבה לכל מי שחושב לפנות אליו. זה החלטה הכי טובה שתעשו בחיים שלכם. התחילו את השיחה הראשונית, ומשם אני מבטיח לכם שלא תתחרטו. ממליצים בחום. לגמרי, שיהיה בהמון בהצלחה.